אני זוכרת המון מפגשים מהילדות שלי עם עלובי החיים, והתאהבתי בזה. אז אני משחקת את אפונים. בעיקר אני זוכרת את השיר On My Own שהייתי שומעת באוזניות. אני ידעתי שאני ארצה לשיר את זה ולשחק את זה בעצמי. אני יכולה להגיד זה מדהים, זה מהמם, אבל זה לא מספיק כדי להסביר עד כמה זה נוגע.